חברות וחברים, היסטוריה, או שלא? השבוע התבשרנו שהולכים לפנות את המפעלים המזהמים ממפרץ חיפה. יותר לא יהיו פה מפעלים פטרוכימיים, וסוף סוף יקיץ הקץ מעל הסרטן החיפאי המתפשט. ובמקום זה יהיו עשרות אלפי יחידות דיור, ואזור תעשייה גרינטק, וכל זה על קו החוף של חיפה. עכשיו בואו אני אספר לכם את האמת. מכו לנו בלוף. פשוט עטפו אותו באריזת מתנה צבעונית. מה שקרה זה שהייתה הוועדה הממשלתית. היא הוקמה אחרי אסון ביירות. זוכרים אותו? הוועדה החליטה שפינוי המפעלים המזהמים ממפרץ חיפה יהיה רק בתוך עשור. למה דווקא עשור? שימו לב איך סיפור מתגלגל. המועצה הלאומית לכלכלה הזמינה דוח מחברת הייעוץ האסטרטגי מקינזי, שיבחן את החלופות לפעילות התעשייה הפטרוכימית במפרץ חיפה. הדוח מצא שחלופה כלכלית משתלמת היא פינוי המפעלים ממפרץ חיפה, ואפשר לעשות את זה אפילו בתוך 5 שנים. אז איך בכלל הגענו לעשור? כאן נכנסים הלוביסטים למשחק. אנחנו נפגשנו עם רוב הפוליטיקאים, אנחנו שכרנו את השירותים של רני רע בתור דובר שלנו, שכרנו משרד לובי, אנחנו מתכוננים להפעיל לחץ על כל מי שאפשר. לאורך כל הדרך הופעל לחץ כבד מצד המפעלים המזהמים והלוביסטים שלהם. למה את רבה עם כולם? תהי נחמדה, תשתקי, ובואי נמצא את הדרך בשקט, את גם תשבי יותר שנים כראש עיר. ככה עוברים מ5 שנים ל10. המדינה מזמינה דוח שממליץ על פתרון שבעלי המפעלים לא כל כך אוהבים. ואז המדינה, במקום ליישם את הדוח, רצה להרגיע את המזהמים. סוג של פשרה שמתאימה לכל מי שהוא לא האזרח הקטן. פתגם חיפאי ידוע אומר, נבחרי הציבור בכלל לא יושבים בחיפה, הם יושבים בירושלים ומגיעים מאזור המרכז. אז עשור זה נצח ועוד קצת, במיוחד בישראל, שבה הממשלות מתחלפות כמו גרביים. המשמעות האמיתית היא ניצחון רק לצד אחד, זה של המפעלים הפטרוכימיים. הם הצליחו לדחות את הקץ.